אם ניסיתם להוציא דוח Z ונתקלתם בשגיאה, יש לשים לב, קודם כל, שביצעתם מחירות על הקופה, שכן אי אפשר לסגור דוח Z אם לא בוצעו מחירות. לאחר מכן, יש לבדוק שאין חשבוניות בהשהיה ושהמסוף אשראי מחובר כמו שצריך. כמו כן, יש לוודא שרשום אין מחירות בנתק. אם יש מחירות בנתק, יש ליצור קשר עם התמיכה. אם עולה שגיאת מסוף אשראי באמצע התשואה Z, יש לבצע איפוס מסוף, ואם גם זה לא עובד, יש ליצור קשר עם התמיכה. על מנת לאפס את המסוף, יש ללחוץ ביחד על מקש הסולמית ועל מקש הצהוב במסוף האשראי למשך כמה שניות, עד שנראה את הכתב Reboot in Progress. ואז יש לשחרר ולהמתין שהמסוף יחזור לפעילות. כעת ניתן להצאת את Z בהצלחה.